איננו יכולים להראות לכם את תמונתו של דוקטור וודיה חדד, האיש שמאחורי חטיפת המטוס. תמונה זו שפורסמה השבוע איננה כנראה תמונתו. כך אומרים אנשים שיקרו. האיש מסתתר ובורח מן המצלמות, כמובן לא בלי סיבה. זוהי מכל מקום דירתו של חדד בבירות. הסרטון הזה צולם ביולי 1970, שעות ספורות לאחר ששלוש רקטות פילחו את קירות הדירה. אחת מהן קראה את דלת חדר השינה. אשתו של חדד, סמיה, ובנו הני נפצעו. חדד עצמו נשרט מן הנתזים, אך נעלם כדרכו לפני בוא הצלמים. החזית העממית מסרה כי סוכן ישראלי מצויד בדרכון איראני, הוא שיפעיל את הרקטות מעבר לרחוב. האלמוני עזב את בירות לפני שעלו על עקבותיו. כל זה רק כאמור לפני שש שנים בדיוק, כאשר חדד, אז יד ימינו של דוקטור ג'ורג' חבש, רק החל את התמחותו בחטיפות מטוסים. חודשיים לאחר מכן עשה חדד את מבצעו הגדול ביותר עד היום. החטיפה הסיטונית של מטוסים למסלול מדברי בירדן. פרשה שהציתה כזכור את מלחמת האזרחים בארץ זו. הצילומים שאנו רואים עתה היו בשעתו סקופ גדול של הטלוויזיה העיראקית. רק היא הורשתה לצלם, לא להקליט, את נחיתת המטוסים בירדן. חדד היה במקום, חבש בצפון קוריאה. לא במקרה הוזמנו דווקא העיראקים. במשך שנים אחדות הייתה עיראק המשענת העיקרית, לפעמים היחידה, של החזית העממית. וחדד עבר לגור במקום מחסה מוגן בבגדד. החזית הראתה את הדרך, הדרך לטרור במרחקים. לאחר שהוקו בירדן, מיהרו יתר ארגוני המחבלים ללכת בעקבותיה. מאז חטפו אנשיו של חדד מטוס אל על לאלג'יר ב-1968, ועד היום ביצעו המחבלים בסך הכל 160 פיגועים בחול. מהם 80 נגד מטרות ישראליות, 15 נגד מטרות יהודיות, 19 נגד מטרות ערביות. 32 פעולות נגד יעדי תעופה, מטוסים ונמלי אוויר, 11 מהן סוכלו. מאזן הדמים, 214 הרוגים ו-175 פצועים, מהם 36 ישראלים הרוגים ו-35 פצועים. מספר הפעולות הגיע לשיא בשנתיים שקדמו למלחמה האחרונה. מאז החלה ירידה. בסיכום כולל של הפעולות היה ספטמבר השחור, הארגון המוביל. החזית שנייה, הנוער הלאומי, ארגון לובי, שלישי. בתקופות השיא, ב-72-3, זכתה שיטת הפיגוע במרחקים לתמיכת הממשלות הערביות. שר הדתות המצרי הוציא היתר מיוחד לנשים להתפלל במחיצת גברים במסגד זיינב בקהיר, בטקס אזכרה למחבלים שנהרגו במינכן. מי שמכיר את דיני האסלאם יודע שהיתר כזה הוא מעשה יוצא דופן. אבל למען אנשי ספטמבר השחור שתקפו באולימפיאדה, הכל היה מותר. הטרור שגשג באווירה כזו, ומחבלים שתקפו את משרדי אל על באתונה והועמדו לדין, שוחררו על ידי חבריהם שחטפו מטוס יווני. הם חזרו לבסיסם בראשים זקופים. For you Westerners, you don't understand these things. You have all the Israeli propaganda, and you think the Arabs, you know, they're the dirty Arabs and the savages and the people who don't understand. And for us, we have to fight outside our territory, and we have to bring the whole world to understand our case. If you had it to do over again, throwing that grenade at the airline office, would you do it even if you knew a child was going to be killed? Of course. Of course I will go any place in the world of if I take any order for my country I will do. I will give myself for my country for my אין צורך להזכיר שהעולם התרבותי קיבל את הדין. ממשלות המערב ברובן גילו נכונות לשחק לפי הכללים שקבעו המחבלים. הנה למשל ולטר קלאוסן, קברניט מטוס לופטהנזה, שנחטף על ידי אנשיו של חדד לעדן ושוחרר תמורת כופר גבוה. What do you
you think, sir, should be done or can be done to prevent hijackings like this? Do you have a personal recommendation? No. Absolutely not. Does it not concern you, Captain Clausen, that because this hijacking has been successful, that hijackings will become more frequent and more successful in the future? I couldn't answer this question. For me, the success was that there was no blood. הועיל וכך נעשה אובדן מטוסים עניין צפוי, כמעט טבעי, שיש לקחת בחשבון הביטוח. ודובר לויץ בלונדון היה חד משמעי בנקודה זו. Well, if this should be the case, I'm afraid it will be a question of people being prepared to, airlines being prepared to pay the rate, or actually have to fly uninsured. לגבי החזית, הטרור בחול איננו רק טקטיקה יעילה. המשנה הפוליטית של ארגון זה מושתתת כולה על חזון המהפכה העולמית, מהפכה שתקדים לבוא ככל שתרבה האלימות, אלימות שמבצע קומץ של אנשי אילית, בעלי הכרה. The popular front will work to produce a better cooperation between revolutionary organizations in the world to fight imperialist interests. No force in the world can stop us from doing that. We will keep attacking imperialist and Zionist interests wherever possible and whenever possible. We have all the possibilities to win our war against Zionism and against imperialism. And it's so clear to me that through a revolutionary political line, and through a revolutionary leadership in all the Arab world, through the real mobilization of the masses, through real popular warfare, through which everybody, every child, every woman, every man, every youth actually take place in this war, it's so clear to me. אצל פתח המצב הוא שונה. אף פעם לא בנו בארגון זה אידיאולוגיה סביב הטרור בחול. עסקו כמובן בטרור, אבל העמידו פנים שספטמבר השחור איננו פתח. אבו עייד, כיום מפקד כוחות המחבלים בלבנון, הוא שעמד בראש ספטמבר השחור. אך כאשר חטפו אנשי הנוער הלאומי, הארגון הלובי, מטוס בריטי לטוניסיה, והוציאו להורג שניים מן הנוסעים, היה זה אבו עייד שנסע לחסל את הפרשה. هو مسؤولية بعض الدول العربية فيجب أن لا يتحمل دائما الفلسطينيون مسؤولية بعض هذه الحوادث بل على هذه الدول التي تؤيد الانشقاق الساحة الفلسطينية أن توقف مساعداتها على المشقين I will leave this to the investigations which are going to be held with the four hijackers they will say by themselves Who supported them, who sent them to Dubai Airport, and who gave them the directions and the instructions to do what they did, they will say everything by themselves and very soon. אבו עייד עצמו נטש בשלב זה את הטרור במרחקים, וספטמבר השחור שוב אינו פועל. החוטפים שהסגירו עצמם בתוניס ובמקומות אחרים, הובאו לכלא זה של אשף, ליד דמשק, והוצגו לראווה בפני עיתונאים זרים, כהוכחה לכוונות הטובות של פתח, לממש את הבטחותיו, ללחום בטרור. אחד החוטפים, יוסוף, אפילו הוכרח להביע חרטה ולהכות על חטא. בזירה נשארו איפה ודיע חדד ואנשיו. הם פרשו קודם לכן מארגונו של ג'ורג' חבש, מבלי שהודיעו על כינון ארגון משלהם, ולכן יש כעת למעשה שני ארגונים המפרסמים הודעות בשם החזית העממית. אחדים מחוטפי המטוס לאנטבה תקפו לפני כן מטוס אל על בעת נחיתה באורלי, ואז הופגן הקרע הפנימי בתנועת המחבלים בנושא זה. What happened yesterday into Orly is done by persons which are supported by foreign hands. They are against us and they are doing their best to get harm to our justice.
ידיים זרות. דובר פתח מאשים ידיים זרות, והכתובת ברורה. הממשלות הערביות המסייעות לחדד ולדומיו. בראש וראשונה, לוב. קולונל קזאפי אימץ את קבוצות הטרור עוד ב-1972, לאחר הטבח במינכן. שגרירו הוא שהטיס את ארונות המחבלים שנהרגו לקבורה בלוב. אך לוב סיפקה לטרוריסטים לא רק בתי עלמין, אלא גם בסיסים וסיוע. יותר מזה, לעתים קרובות מפעילה לוב קבוצות כגון זו של חדד לצרכיה היא. לכידת שרי מדינות אופק בווינה הייתה לפי כל העדויות שנצטברו מאז מבצע לובי. קרלוס, שותפו של חדד, היה רק המוציא לפועל. ובכלל, שיעורם של זרים בטרור הערבי הולך ועולה. People really are in the right way. They are not nationalist at all. Their fight is really the fight connected with Vietnam and all the African countries. את חשבון הנפש עשו הממשלות הערביות כאשר הטרור הגיע אליהן. שגרירויות סעודיה בפריז ובחרטום הותקפו. שגרירות מצרים במדריד, הנראית כאן, הותקפה על ידי אנשי הארגון הסורי סייקה בעיצומו של המסע ומתן בז'נבה על הסדר הביניים. הטרור במרחקים נעשה נשק גם בהתקדשות הבין ערבית. התופעה קיבלה ממדים חדשים ויצאה מכלל שליטה. הסיכון שבהתפתחות פרועה כזו הובן בהדרגה הן באשף והן ברוב הבירות הערביות. אם אשף רוצה לשמור על מעמדו הבינלאומי החדש, אם רוצים סדאת ושותפיו לקדם הסדר בתמיכת המערב, יש לתקן כיוון, וממילא הרי הם עסוקים היום בלבנון. לכן גינו גם את החטיפה לאנטבה וגם את החילוץ. שתי ציפורים במכה אחת. אף על פי כן אין שום סיבה לחשוב שפעולותיו של חדד היו בגדר שירת הברבור של הטרור הפלסטיני במרחקים. עדיין יש פופולריות גדולה לפעולות האלה, ובהחלט יכולים להיווצר תנאים שיגרמו גם ליתר הארגונים לחזור בקנה מידה מלא לחטיפות מטוסים ופיגועים דומים. פתח כבר רומז שכך אומנם יהיה אם יוקה בלבנון. בינתיים אנו נמצאים אומנם בשלב ירידה בהיקף הפעולות, אבל האירועים האלה הרי אינם נמדדים רק לפי הסטטיסטיקה. מספקת תמיכה של ממשלה ערבית אחת כדי שאנשים כמו חדד יוכלו להמשיך.